שואלים אותי הרבה פעמים, למה אתה תרמת כליה? הרי אם הקדוש ברוך הוא ברא אותך עם שתיים, אז מה הזכות לתרום אחת? אני משיב להם ההפך, שאם נתנו לי שתיים והרופאים אומרים שלא צריך שתיים, אז כנראה שאחד נתנו לי בשביל שאני אוכל לתרום לאחרים. המון משתדל לתרום דם, תורם טרומבוציטים, תורם מה שאני יכול, אז גם פה היה לי את האפשרות לתרום, הלכתי על זה. אני נהג אמבולנס בשעות הפנאי שלי, ויצא לי להגיע למחלקות דיאליזה, זה לא מחלקות שאני ממליץ לאנשים לבקר שם. אני חושב ששם זה הזרעים הראשונים שהגיעו. התהליך הלך מהר משציפיתי, וכבר באדר הייתי כבר אחרי התרומה. היה לי שתי מטרות לגיל 40, אחד זה לאורך 40 חופות, אחד זה באמת אולי מהמשבר לתרום כליה. לפני 14 שנה נולדה לנו בת עם עצירות מאוד קשה בקנה הנשימה וריאה אחת, והסיכויים שלה לחיות היו אפסיים. הילדה הזאת עברה ניתוח ושרדה כנגד כל הסיכויים. ואתה אומר, אין שום דרך שאני יכולה להחזיר חוץ מי, להחזיר ולעשות טוב לעולם בחזרה. ולנסות אולי להציל נפש אחרת. הנתרם שלי בא אליי ואמר לי שרופא אמר לו שהטעמה בינינו זה ממש הטעמה של כמו אחים תאומים. אמרתי לעצמי, וואו, איך הקדוש ברוך הוא סידר ש... בלי שאני, זה פשוט ראיתי מודעה שלו ברחוב, והלכתי לתרום לו וזה יצא בול. הרופא בא ואמר לי, תשמעי, זה מדהים. פשוט חיברנו את הכליה שלך, זה כמו איזשהו שני קבלים, פשוט חיברנו וזה עבד בשנייה. הצלחתי, כאילו זה בדיוק מה שרציתי שיקרה. הבן אדם קיבל את החיים שלו במתנה, בדיוק כמו שאנחנו קיבלנו, וזה הכי משמעותי. נכנסים ההורים של ניצן, ואומרים לך, המנתח יצא ואמר שהכליה שלך מתחילה לתת עבודה ואין לנו מילים, ואתה אמנם שנייה אחרי הניתוח, אבל אתה בהרגשה אתה רוצה לקפוץ מהמיטה. הדבר הזה יצר מעגלים מדהימים, וזכינו בעוד משפחה. כששואלים אותי, אני אומר, אל תתרום. זאת אומרת, אדם שמתלבט, אל תתרום. כאילו, אני לא מאלה שמפיצים תרומת כליה. אני חושב שאדם שמגיע לתרום זה חייב להיות לבוא ממנו בצורה שלמה. לא כל בן אדם יכול לתרום כליה. יותר מדויק, רוב בני האדם אינם יכולים לתרום כליה. למה? כי הם צעירים מדי או מבוגרים מדי, חלקם לא מספיק בריאים. אבל כל מי שקורא עכשיו את הכתבה הזו חייב לדעת שיש לו עוד המון מה לתרום מלבד את הכליה. תוכל לתרום חיוך לשני, אוזן קשבת, מילה טובה, זה לא פחות חשוב. כל יהודי הקדוש ברוך הוא נותן לו מתנות מסוימות שמהן הוא יכול לתרום.